מצאנו את עצמנו פעם הקודמת בהתבוננות על הבחירה של החכמים בפרשה הזאת של הביקורים, והלך והתבהר שבעצם פרשת ביקורים משקף את ההתרחשות שחיכינו לה מאז ההבטחה של ברית בין הבתרים והיא ירושת הארץ. והתבהר לנו גם שירושת הארץ דבר שהוא גם בביטוי הזה של ירושת הארץ, של הבת הביקורים, נוגע ממש ישירות למהות של היציאה ממצרים, בני בכורי ישראל, הבת הביקורים. במעידה כי ירשנה, היה כתבוא אל הארץ, ישבת בה וירישתה. שהפריסה הזאת של בני בכורי ישראל לתוך המהות של ירושת הארץ, גילתה לנו כמה דברים שהיו נורא נורא נוגעים. ופה אני רק אסכם קצת, כן, אחד, שהירושה הזאת של הארץ, היה עליו שטר חוב, של הירידה למצרים. עשיו לא רצה את זה, התבהר לנו היטב שעשיו הוא לא מעוניין בתהליכים ארוכים, עשיו רוצה בפרי. עשיו הוא סוג של ביטוי למחטף, כן, לעומת יעקב שמתנהל לאיתו, ולכן היה חשוב לו להבליט לעשיו ואיחר עד עתה. העניין הזה של האיטיות הוא לא תהליך מול תוצאה, כמו שאולי לפעמים יש שפה כזאת. אני קורא לזה יותר התהוות לעומת פרי, התהוות לעומת תוצאה או לעומת תפוקה, כן, אם אתם זוכרים. קצת היה לנו שעשוע, אפילו קצת לא נעים, פעם קודמת מסביב לזה. שהאישה בגן עדן היא הראשונה לדבר על פרי, וזה בעקבות העורמה של הנחש. העורמה הזאת של הנחש הוא יבוא לידי ביטוי בלבן הארמי, שבזוהר הוא בעצם הנחש בהתגלמותו, כן? אבל סוג של ביטוי מסוים לכיוון של הנחש שהיום יותר נתבונן בו, הוא עולמו של עשיו שנמצא בעשייה, בעשוי, ולא בהתהוות. הנפקא מינו הוא האם אני בחיים שלי נמצא בתהליכים בהם אני מתהווה להיות עץ שטעם פריו הוא כטעמו, או בשפה אחרת תוכו כברו, שהחיים שלי מניבים פירות מתוך המהות של מי שאני, או שהחיים שלי בעצם תלויי מימוש במובן המוחצן של המילה, שיש לי הישגים, יש לי יתרונות, יש לי נכסים, יש לי דברים שאני יכול להכריז עליהם שלי הם, כן? איפה אני נמצא, בכל שלי או שמה שנהייתי, כן? אז האיטיות הוא ביטוי להתייחסות של האדם אל מי הוא ומה הוא עושה כאן בעולם הזה, כן? אז זה היה נורא חשוב והסביר לנו, אם כן, עד כמה זה חשוב כשמביאים את הביקורים. וזה המתנה היחידה בכף דלת מתנות כהונה שאנשים מביאים. היא המתנה היחידה שבה יש הכרזה של ההיסטוריה שלנו. אני מביא פרי, אבל אל תחשוב שתלשתי את הפרי מן העץ. אני מביא את הפרי כביטוי לכל ההיסטוריה שעברנו, כן? אני, אם כן, מהווה באיזשהו מובן הפרי.
פרי שהוא נובע מעץ פרי, מעץ שטעמו כפריו. עברתי את הדברים, עברנו את העבדות, זיהינו את עצמנו כעם שלא יסבול להיות עבדים, שהם העם היושב על הערך העליון של החירות. ופה הנדבך הנוסף, והערך הזה של החירות הוא דורש בדיוק את ההתייחסות הזאת אל החיים. זאת אומרת, כל עוד שהחיים שלי הם בסך הכל סק של מטרות ומימושים, אני לא באמת בן חורין. אני משאבד את עצמי על איזושהי תפיסה שכרגע יש לי, אל מה צריך להפיק, ואני שוכח בדרך להפך למי שאני אמור להפך. וחזל קראו לזה במסכת סנהדרין, כמו שראינו, וזה אני חושב בזה סיימנו פעם הקודמת, מפר מחשבות ערומים ולא תהיינה יד... ולא תחזקנה ידיהם תושייה. אם אתם זוכרים, כן, את האמירה הזאת, מפר מחשבות ערומים. מי הם הערומים? הם יורשי הנחש. הם יורשי הנחש, הערומים, הערומה מכל חיות השדה. מה הם חושבים? מה הם חושבים? הם חושבים שיגידו כמה מסכתות הם ילמדו עד יום פלוני. אין לי בעיה שתגיד לי כמה מסכתות אתה רוצה ללמוד, אבל עד יום פלוני? לך תדע מה יקרה בדרך. מפר מחשבות ערומים, עם המשחק הזה גם כן, מפר מלשון פרי, אתה שם לעצמך פרי, אז אני מפר את המחשבה הזאת של הערום, ואיחר הדעת אתה צריך, זה לוקח זמן. Okay, זה לוקח זמן עד שמגיעים לפרי. זה לוקח זמן, ולכן הבחירה הזאת, שוב פעם, בביקורים, כסמל למהו חירות. החירות היא ההכוונה של החיים לפי הייעוד, ביחד עם הנכונות להתהוות בדרך למי שאתה צריך להתהוות להיות, כן? ואין לנו ממש, אין לנו ביטוי לזה יותר מוצלח מאשר הבאת הביקורים עם הקריאה של מביא הביקורים שמתחיל מארמי עובד אבי. אז יוצא כאן משהו באמת מופלא. עסקנו בעשיו ויעקב, עסקנו בברית בין הבתרים, עסקנו עכשיו אנחנו הולכים לעסוק בלבן הארמי, כן? וכל זה מתכנס לתוך הבאת הביקורים, כן? אם עשית לך את החיבור בין הדברים של ייעוד ושל התהוות, אבל בעצם אם ההתהוות עוד בהתהוות, איך אפשר לדעת מה הייעוד? אפשר כאילו להכיר בייעוד? כן, כן, הייעוד הוא קריטי. כאילו, שאני אהיה מקושר ומחובר למה יועדתי, מה הם המסיבות של החיים שלי. אם זה להיות המשעשע או להיות הרציני, אם זה להיות המתענג או המחמיר, אם זה להיות המורה או התלמיד, אם זה להיות המרפא או החולה. אם זה, יש כל מיני ייעודים, אם זה להיות הזמר או הכותב, כן? כאילו, יש, אני דווקא מונה כאלה דברים מפני שיש, אני יכול למנות כ-60 מהם, שיכולים להיות ייעודי האדם, בלי לקבוע שזה אומר שאתה תהיה אונקולוג, או תהיה רופא לב, או שבכלל, אם תהיה רופא בבית חולים, או שתהיה מרפא אלטרנטיבי, כן? אבל אם אתה בלב שלך, אתה מורה, ללכת להיות רופא, תמיד יהיה לך קושי לגשר בין הדברים. אני דווקא לוקח את הדוגמה הזאת, כי חמי, היורצייט שלו היה בשבת, באמת הוא רצה להיות, הוא רצה להיות מורה. הוא מאוד רצה להיות מורה, ואחרי שהוא יצא לפנסיה, זה מה שהעסיק אותו עם הילדים שלי,
כן, הנכדים, כל הזמן היה מלמד אותם דברים, הוא נורא נורא אהב את זה. אבל בכל החיים שלו היה רופא, הוא היה אונקולוג בבית חולים גדול, כן? והדבר שאפיין אותו לא היה היכולת הריפואית שלו מבחינת המחקר וכל זה, היה מה שמכונה the bedside manner. האופן שבו היה לוקח את היד של של הפציינט ומלווה אותו את כל התהליכים. הוא ידע רפואה, אבל באמת הוא היה סוג של מורה דרך להם, כן? אז אוקיי, אז זה הצליח לו, אבל הוא לא בדיוק היה תואם. באמת, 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 אני חושב שהוא היה יכול להיות פרופסור או משהו כזה. הוא היה פרופסור לתקופה, כן? והוא היה מזה הרבה עונג בחייו, כן? עכשיו, אני מדבר רחב על יהודים, כי זה חשוב לדבר רחב על יהודים. כי החיים מורים לך גם כן דרך לאן ואיפה, כן? ואתה צריך להישאר כל הזמן מחובר אל אותם דחפים ראשוניים שקיימים בך, כן? אם זה עוזר, כן? אז... אני שואל, אם להתאבות זה משהו ש... כאילו, אני לא עשוי, אני מתהווה... כן, אבל יש לך ייעוד. איך אני יודע? יש לך ייעוד, יש לך שם. יש לך ייעוד. ואתה מתהווה להיות הבן אדם שיש לו מידות רעות, מידות טובות, שיגעונות או רציונליות. יש כל מיני דברים של איזה מין אדם אתה נהיה בדרך, שהם הקריטיים, עליהם אתה נידון, כן? ואיך אתה יודע? אוקיי, אז זה תהליכים לעצמם, כאילו באיזה אופן אדם מזהה מהם הפנים של האישיות שלו שהוא אמור לפתוח, לפתח, להיות לו למורה דרך. תבוא אליי לסשן. אוקיי? כן, לא, באמת, יש, כאילו, יש אופנים, יש אופנים שניתן לזהות את זה. יש גם, יש כל מיני, כרגע אני לא אכנס לאופן, אבל זה ברמה האישית. ויש את הרמה הלאומית, בעיקר אנחנו כרגע נמצאים בו, בלימוד הזה, כן? יש כאן רמה לימודית, כן? אבל הרמה הלימודית הזאת, יש בו פנים אישיותיים. יש עמים שהם פשוט רק על התוצאה, ויש אנשים שהם רק על השנטי, ויש עמים שהם על ההתהוות, ויש אנשים ש... וזה מה שעם ישראל אמור להיות, שיש משימה ומגמה ודרך, אבל בצורה מאוד אחדותית, אנחנו מביאים את הפרי הראשון, חוגגים את הפרי הראשון, אבל מביאים את הסיפור של הפרי. כן, ומחוברים אליו. זה כרגע הדימוי שאנחנו עובדים איתו, והוא סוג של אנטיתזה לעשיו. כן? לא צריך את שניהם. כן, ברור שצריך את שניהם. על זה אנחנו מדברים. מה? ולכן גם הדבר הזה הוא יש בו מה שמשקף גם את המהות של ארץ ישראל כארץ החיים. על זה דיברנו פעם הקודמת. כאילו שמשהו של ארץ ישראל כהגן עדן, תרם החטא, תרם ההשתנות הזאת של אין טעם העץ כטעם פריו, זה איכשהו מה שאנחנו אמורים ללמוד לחיות כאן, כן, אוקיי, כן, מה? התכוונתי. אני רוצה לחזור להגדה גם, אבל, כן, מה, כן, מה? כן, לא צריך את שניהם בכיוון. שניהם דהיינו? לא, עכשיו אני שומע שצריך או זה או זה, יש סוג כזה, שזה האיטי, ויש סוג שזה המהיר. אבל לא, גם האיטי צריך את המהיר, לא, וגם המהיר צריך את ה... זה מין... כן, אני חושב שלזה התכוונתי כשעניתי לו. זה לא שאין יעדים שנובעים מתוך הייעוד, אבל יעדים נובעים מתוך הייעוד, והם גם כן משאירים פתוח את ההתרחשויות שמשנות אותך בדרך, ובהם המידות שלך, האופי האישיותי שלך, המצוות שאתה מקיים בדרך, החסדים שאתה... כל זה
יותר מטביע את החותם עליך מבחינת מי אתה, מאשר אם השגת את המטרה. אתה חי את הייעוד, את המטרה ואת התפוקה, זה אסור לתת לזה לכלוא אותך. וזאת כוונת רש"י שם, כן? זה סוג של עורמה, כאילו שאתה בא להערים על החיים. החיים הם מאוד מאוד דינמיים. אתה נמצא בתוך הנהר הזה של הזמן, והדברים מתפתחים בדרך, ואתה נפתח אליהם, ואוסף לך, ובונה לך, וכן, ומסתכל ימין ושמאלה, מישהו פוגש אותך ומרגיז אותך, ואתה מתבונן פנימה, מה בדיוק הרגיז אותי כאן? למה, מה מתעורר בי? למה מה שהוא אמר לי כל כך פגע? כאילו כל העבודה הזאת, כן, היא עבודה שבה אתה נמצא בתהליכים שבהם דרכם אתה הולך ונבנה, אבל אתה על מסלול מסוים שיש בו ייעוד. זה, כן, זה בוודאי זה מורכב, אבל אלו, כן, ומקווה שעניתי לך, כן. אני פשוט בא מעולם המחשבים, אז היה שם עוד דרך אחת של, זה נקרא target oriented, שזה מטרה העיקרית, או object oriented. עכשיו, בשניהם היה באמת, target הוא כביכול הביטוי של המהיר. אני רוצה עכשיו תוצאה, ואז אני עושה את זה, מה חשוב לי, המטרה? לא משנה לי כל הדרך, אני רוצה את המטרה עכשיו ולייצר את הדבר כמה שיותר מהר. ויש לנו את זה בחיים, זה לא... גם את זה צריך לפעמים. לפעמים אני צריך לתת פתרון לאשתי או לילדים שלי, ואני לא חושב עכשיו במובנים של לאט, אני צריך עכשיו לתת תוצאות. כן, אבל אתה כן, אני משער, תחשוב גם על האיך, ולא רק על התוצאה, על האיך אתה מגיש את זה, איך אתה מביא אותם לשם. והאיך הזה הוא חלק מהצד הזה של האופן שבו אנחנו הולכים ביחד אל הדרך הזאת. כן, אני אומר את זה, כן, עכשיו בסוג של, לא יודע אם לקרוא לזה סכסוך שכנים, או כאילו, ואני לא רוצה לתת יותר מדי פרטים, אבל מישהו עושה רעש, כן, עכשיו התוצאה שאני מעוניין בה, זה שיהיה לי שקט בחצר, כן? זהו. אני יכול פשוט להגיש לו מסמך של מתווה, שאם לא ימולא עד יום פלוני, אנחנו סוגרים לך את העסק, נגיד, כן? או שאנחנו יושבים ביחד, מדברים את זה, מדסקסים, מרגישים מהו החזון, איפה אנחנו שותפים לדרך, איך אנחנו יכולים... אתה מבין? עכשיו, אוקיי, אז יש נפקא מינות למעשה, ביחסים שלך עם החיים ממש. אוקיי, אני חושב שזה מספיק. עם הנושא הזה, מן הסתם הזה עוד יחזור. אבל מה שכל כך יפה הוא שהקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, כן? אתה רוצה לדעת במה תירש את הארץ, יש פה תהליך ביור. שהם יצטרכו לעבור כדי לרשת את הארץ. It's weird. למה לא יכול פשוט לתת לו את הארץ? למה הקדוש ברוך הוא פשוט לא אומר לאברהם, כן? ופה אנחנו בהגדה, אנחנו עכשיו באיפה ברוך שומר הבטחתו, כן? ויאמר לאברהם, ידוע תדע, כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם. ועבדו, what? What happened? מה קרה? כאילו, ביקשתי לדעת במה ידע כי ירשנה. תגיד בזה שאני אלוקים ואני מבטיח לך מה קרה פה? מה קרה פה? אתם מבינים? מה קרה פה? והתשובה היא יש בירור, זיכוך, גילוי עצמי, כל מיני דברים שהם צריכים לעבור כדי להיות היורשים, כן? זה לא משהו שבגלל שאתה אברהם ונתתי לך את הארץ שאתה יכול להוריש להם. זאת ירושה מסוג אחר. זאת ירושה, כמו שאני חוזר על זה הרבה פעמים, זאת ירושה שהיא במהות שלה דרשה. דרשה. היא לא ירושה במובן אני יורש, מקבל, והיא לא רק כל דור ודור, כל אחד בגישה ובזווית ראייה שלו, היא דרשה. ולכן, כן,
זה מה שהקדוש ברוך הוא אומר לאברהם. צריך דרשה פה, צריך ירושה שהיא תהליכים שעוברים דרך הדורות שהולכים ומלבנים, מזככים את המהות של עצמם. כן? הדרשה הזאת היא תהיה בכל שבכל דור ודור, עומדים עלינו לחלוטנו, הקדוש ברוך הוא מצילנו מידם, כן? ואנחנו עכשיו צא ולמד, כאילו שהדברים קשורים. הדברים קשורים, אני לא מבין. כן? בכל דור ודור עומדים עלינו לחלוטנו, הקדוש ברוך הוא מצילנו מידם, צא ולמד מה ביקש לבן הארמי לעשות ליעקב אבינו. כן? כאילו, צריך לדעת, יש עורמה מול תום, כן? כמו שיש מהירות מול האיטיות. ולבן עכשיו יש לו משימה, כן? מה המשימה? לעקור את הכל, כן? לעקור את הכל. לבן מחפש לחיות בעולם שהוא תלוש מקשר, כמו הנחש שאין לו כל כך בת זוג, כמו הנחש שעניינו להפריד, כמו שחזל מביאים אותו, הוא הספץ בלשון הרע, כמו הנחש שכל עניינו זה לזרוע קנאה, כמו הנחש שהוא רוצה לא חירות אלא חופש מוחלט. חופש מוחלט, כן? וזה בעצם מה שהוא אומר להם, תאכלו מהעץ ותהיו יוצרי עולמות. מה זה להיות יוצר עולם? זה להיות אדם שהוא באמת עקור מן הכל. הוא עקור מן הכל. אתה לא מחויב לא לעולם, לא לבורא, אתה לא מחויב לא לביולוגיה שלך ולא בהיסטוריה שלך. אתה אלוהים, אתה חופשי לגמרי. והוא במובנים מייצג את שאיפה לדרור שגובל, איך נקרא לזה, גובל הזיה, כאילו השיות האנושי שהרעיונות והדמיונות הם יוצרים לעצמך, או את הפרסונה שלך שאתה מקרין שהוא לא אתה, או את המעשים שאתה עושה שהם נושים מכל מה ש... העולם מזמין אותך אליו. עקור מן הכל, עוקר את הכל, זה בעצם הערום והרמאי, כן? ולכן בזוהר לבן הוא מופיע בעצם כהנחש הקדמון, ויעקב ששופרד יעקב כשופרד אדם הראשון, שהיופי שלו כמו אדם הראשון, הוא הביטוי של אדם הראשון שלפני החטא, כן? וההתנגשות כאן היא התנגשות קמאית, שזה צריך לעניין אותנו קצת, אולי לא יותר מדי בהגדה, חוץ משעכשיו מה שאני אומר. האויב של החירות היא האובדן של היכולת לראות מה שיש לפניך. החירות בנוי על היכולת שלך לבחור, כן? חטא ראש, לבחור. אם אתה לא יכול לבחור, אבל אתה לא יודע, זה יותר חשוב מזה, זה יותר יקר מזה, זה יותר משמעותי מזה, כאילו אין לך מושג, כי אתה תלוש מן הכל. אז איזה מין חירות יכולה להיות לך? כן? כי מה זה משנה אם תאכל סלמון או טונה? מה זה משנה אם תהרוג או תחיה? מה זה משנה אם תגמול חסד או תתאכזר? מה זה באמת משנה? זה משנה? תגידו לי אתם, זה באמת, זה משנה? ואם שום דבר לא משנה, אז אנחנו מוצאים את עצמנו במצב שבו אין לנו חירות, כי אין שום משמעות למה שאנחנו בוחרים. אנחנו נהפכים להיות חלקיקים תלושים, הוזים רעיון כזה, יוצרים יצירה כזאת, דיברנו על זה, כאילו היופי זה משהו שהוא באמת מתקשר איתנו, כן, שוואו, אני יש לי בית פה, נווה, זה נאה, כן, אני שייך אל משהו שזה מושך אותי פנימה, כן, החוויה הזאת של היופי יש לי,
יש לי שייכות לדבר הזה, יופיו כיופי של האדם הראשון, מפני שהוא הוא, הוא מושרש במציאות, כן? וכל העקירה הזאת של הרמאי, של הגאסלייטר, שמבלבל אותך עם, עם מה שקורה, זה מה שקורה או זה לא מה שקורה, שכל כל מיני אנשים שיש להם אג'נדה, או כל מיני אנשים שפשוט רוצים לנתק את עצמם ממי שהם, וליצור לעצמם חיים. הפיתוי הזה הוא, הוא יביא אותם לסוג של חופש, אבל לא אף פעם לחירות. ולכן עקירת הכל היא באמת האנטיתזה המוחלטת לחירות. ולכן לבן הוא כל כך משמעותי כאן בתחילת הדרך, כן? בוא נעצור, כן, בוא נשמע איפה, כאילו, הדברים, כאילו, אתם מבינים שמביא הביקורים, שמביא את הסיפור, זה בעצמו אנטיתזה ללבן. יש פה סיפור, אני מושרש, אני בא מאיפה שהוא, אני מביא את כל הגנים האלה, כל ההיסטוריה הזאת, והוא לא קובל אותי, הוא לא קובל אותי. הוא דווקא משאב בשבילי לכל יצירה שאני אצור. אבל היצירה שאני אצור, אני יוצר מתוך אהבה לעבר שלי, אהבה לעצמי, אהבה למאיפה שבאתי, ובשורש אהבה אל הבורא שיצר אותי. אם יש לי אהבה, אז יש לי גילוי חירותי. אם יש לי שנאה לעבר שלי, אם אני מנסה לעקור את עצמי משם, אז אני חי את התלישות, אני חי כמו נחש. אני, מי זאת אשתו של לבן? דרך אגב, מישהו פעם שמע עליה? יש לה שם בכלל? היא נוכחת? מאיפה באה רחל? מן הסתם הייתה לו אישה, למה אנחנו אף פעם לא שומעים עליה? למה הם רוצים לבית אביה? איפה אימא? איפה אימא? אבל אני שואל, איפה אימא? הוא איש ללא חיבור, זה הנחש. הוא זה שהקדוש ברוך הוא שם איבה בינו לבין האישה. זה לא סתם איבה בינו לבין האישה, כן? זה בינו לבין כל קשר, כל הכרת הטוב, כל רצון לצמוח מתוך, כן? כן, והדברים האלה באמת סופר חשובים, כן? כי בלי אמונה במה שיש לך, בלי נתינת אמון בזה שהגעתי לכאן עם מה שאני הגעתי כדי לפתח את זה, כדי לפתוח את זה, שזה משנה אם אני אבחר ככה או ככה, שיש ערכים לעולם, כן? דיברתי לא מזמן עם מישהו, כאילו, איך היית, כאילו, תסביר לי קצת מה היחסים בין התורה לבין המעשה בראשית, כאילו. אמרתי, כאילו, אם אתה חושב, אתה סבור, בוא אני אומר את זה, כאילו, בצורה כזאת. באמת זה נכון שיש ערך עליון יותר לאהבה מאשר לשנאה? זה ערך, זה מוטבע, זה מובנה בתוך המציאות, או זה סתם רעיונות שלנו, כן? לגמול חסד לעומת לתחזר, לרצות בטובת הזולת, לא ברעתו, לרצות להתפתח ולא להתקטן ולהצטמצם. אם אתה סבור שבאיזשהו אופן מובנה באדם ובמעשה בראשית ערכים, אז אתה ממש בצד של התורה. כי התורה זה בסך הכל ביטוי של מלל, של מה שהמהר"ל מכנה אותו סדר העולם, שהוא ההיררכיה של הערכים, של איזה, בשפה של הרב קוק, איזה אידיאלים יש לאלוהים, כן, שהעולם נברא כדי לממש. ואז זה משנה מה שאתה עושה. אבל ברגע שאתה עוקר את עצמך מזה, אני לא רוצה לראות את זה, כן? אני רוצה להיות יוצר העולמות בעצמי, אז בסדר, לך על זה, בתלישות הזאת, היא לא תצליח לך, קודם כל, כי היא הוא שקר, ובסוף אתה תמצא את עצמך, באיזשהו אופן,
ככה ההיסטוריה מתפתחת, מתגלגלת, תמצא את עצמך באיזשהו משטר פשיסטי, שסוף סוף מצאת מישהו שאומר לך מה האמת ומה השקר, מה נכון לעשות ומה לא נכון לעשות, כי אתה בנוי לשאוף לדבר אמת, אתה בנוי לזה, כן? שווה לקרוא את הבריחה מן ה... Flight from Freedom, כאילו של אריק פרום, מנסה, דיברתי על זה פה, אני חושב, לא? הניסיון שלו לפענח, מה קרה שהמדינה הכי מפותחת באירופה נהפכה להיות טוטליוני בכזאת כאילו אכזריות לאחר, איך זה קרה? כן? זה מרתק. אבל זה מנגנון נפשי שהוא בנוי על זה שאתה כן מושרש בערכים, כן מושמר. אוקיי, עד כאן, בסדר? אתה להמשיך? אפשר? כן. כן? איך זה סתם? זה כאילו צפים לי כזה כל מיני אמירות, בעיקר בחסידות, שאני שואל עצמי איך לומד מולה על השתוות, ושכן, שיש לי שאלה אז דווקא שכן ולא יהיה אצלי בשווה, ולא להתעקש, וכאילו שהכל, כאילו שלא ישנה לי, ושלא יזיז לי, ושכאילו להיות בסדר עם הכל. איפה זה עומד כזה מול? מידת ההשתוות אצלי היא קשורה לשני דברים, כן? בהקשר שלנו, שני דברים. אחד, ביטחון. ביטחון שכל מה שעובר עליי וקורה לי, הוא מותאם ומתאים לגמרי. או למה שאני צריך לעבור, או מה שהמעשה בראשית צריך להשיג, או מה שעמי צריך להשיג. ומה שעובר עליי הוא מתאים ומותאם לגמרי. ודווקא כאילו העמדה הזאת היא עמדה מאוד מאוד מושרשת, אתה מבין? אם אני חלקיק תלוש שאין שום קשר אל המציאות של ההיסטוריה, של הסביבה, של הכלל, כן? של כל כלליות ההוויה, אין לי שום קשר לכל זה. אז כשאתה עושה לי משהו שלא מוצא חן בעיניי, אני מה זה מתרגז? כן? אתה הורס לי את הכל, כי אני החלטתי לעצמי מה יקרה עכשיו, איך אתה אמור להתאהל מולי, החלטתי את הכל, כן? אתה מבין? דווקא האנשים העקורים האלה כל הזמן נמצאים בכעסים. לכן, דרך אגב, מגילת אסתר מלא כל כך באנשים כועסים. הם כל הזמן כועסים. כן, שכחה חמת המלך, לא שכחה המלך, עם המן, כאילו זה, כולם כועסים. אתה רואה מורדכי כועס? ולדעתי יש הנגדה מכוונת שם. כי אדם שחי את הקרי, כן? אז הוא כל הזמן בכעס, למה זה... למה זה קורה לי? מה קורה פה? כאילו זה לא מתאים, מה לא מתאים לי? כאילו למה שאני רוצה. אבל מי שחי את ההוויה כדבר שהוא הולך וצומח, אז באיזשהו מקום, אם זאת תודעה אלוקית, אז מה שקורה לי זה מה שצריך לעבור עליי. כן? בשביל ההתהוות שאני אמור לצמוח להיות. אז זה סוג של ביטחון בזה, סוג של ידיעה, סוג של ענווה במובן המהרלית של התקשרות עם המכלול, כן? בסדר? אז זה אצלי, זה מה שהשוויון נפש הזה, זה לא שוויון נפש של ויניס פיילוס, של ודאי לא של מה אכפת לי, זה ודאי לא אדישות, זה ודאי לא אדישות, זאת אכפתיות, אכפתיות מהסוג העמוק ביותר, אכפת לי מהיקום ולאן שהוא הולך, כן? ואני מבין שהחלק שלי הוא מושרש בו, ואני משרת משהו מעבר לעצמי. אני העבד של זה, אני משרת את זה, אני מביא את זה לידי ביטוי, דרך זה שאני מביא את עצמי לידי ביטוי כמושרש בכל זה. אז מה שקורה לי הוא חלק ממה שצריך להתפתח. אתה מבין? זאת האמירה. היא
לגמרי לגמרי הפוך מן האדישות מסטואיזם או משהו כזה של העיקר לא להתפאר. יש אנשים שלוקחים את זה לשם, כאילו של, של סוג של אדישות, זה ממש לא, כן? ואז אם אני אפשר? כן, אני נהנה לדבר דברי חוכמה. אני גם רוצה ללמד את ההגדה, אבל בוא ניקח עוד שאלה. ו... אז אם אני בעצם בוחר, והמציאות יוצא שמתנגדת. כן, נכון. אז מה אז? אז מה? כאילו, אז לפי העיקרון הזה, אז אני אמור כאילו... לבחור, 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 לבחור. איך? למה לא כאילו... כי עכשיו, במציאות הזאת, עכשיו יש משהו כנראה שאתה מוזמן אליו, שאתה הוזמנת לבנות, כן? ופה אתה בוחר, כן? וחשבת שהיעד הזה יושג בצורה כזאת, הוא לא יושג בצורה הזאת, כן? כל הזמן אתה נמצא בעמדת בוחר. זה לא יכול לקחת ממך. רק הנפש שלך יכול לקחת את זה ממך. כשאתה מתחיל לשקר לעצמך, אז אתה מפסיק לבחור, כי אתה לא רואה את המציאות, אז לכן אין משמעות לבחירה שאתה בוחר, כאילו אתה סתם משקר לעצמך, יוצא לעצמך עולם בתוך שלך, או שאתה נמצא במרד נגד הכל. כן? זאת אומרת, בעצם השתוות זה לא להיכנע למציאות, אלא... השתוות זה ודאי לא להיכנע להיות לה. להיות קשוב אליה. להיות קשוב אליה ולבחור מה... מה, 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 למה זה מזמין אותי, כן? ולמה זה מזמין אותי גם מתוך כל הראייה שלי וכמה שהיא יותר גדולה של מה הביא אותי לכאן ולמה אני שייך ואת מה אני משרת, את מי אני עובד. זאת עבודה זרה או זו עבודת אמת? אוקיי, בבקשה. אתם בסדר גם? כאילו זה מעניין אתכם? כאילו אתם לא מתוסכלים שאנחנו לא מתקדמים בטקסט. לא, זה דברים כל כך מהותיים ומשמעותיים, והתורה, היא זועקת את זה, אנשים לא שמים לב. הסיפור הזה של יעקב ולבן הוא סיפור מכונן, כן? עד כדי זה שמשם מביא הביקורים מתחיל. הוא לא מתחיל מאברהם, הוא לא מתחיל מיצחק. הוא מתחיל ממי שביקש, it's just beautiful, מי שביקש לעקור את הכל. והנה אני מביא משהו שמושרש בהכל. זה ממש אנטיתזה, כן? המהר"ל נכנס לעריכות על הטעויות של אבן עזרא, שחשב שהארמי עובד אבי, זה אולי תרח, אולי אברהם, אבל אז הוא לא יורד מצרימה, כי היה קשה לו איך עובד, זה פועל יוצא, כאילו שהוא בא לאבד מישהו, והוא מוכיח איך שעובד, זה בעצם זה מאבד מישהו, והארמי ניצא לאבד את אבי, ואז אבי, יעקב, ירד למצרים, כן? אוקיי. Okay. שאלה בהקשר של הנוסח של ההגדה. כן. קודם כל יש פה איזושהי הגדה בין פרעה ללבן, שכאילו אנחנו תמיד לומדים, בעצם נמצאים במצרים, אז אנחנו חושבים שפרעה הוא הסיפור, הוא הגלות. כן. ופה פתאום הסיפור מגלה לנו שהסיפור הוא לבן. כן. כאילו, פרעה הוא בקטנה, פרעה לא גזרה את זה. הסיפור של הגלות מתחיל באמת בלבן, לבן ביקש לקרוא את הכל, וארמי עובד אבי וירד מצרימה, נראה שיש פה איזשהו קשר. השאלה היא איך המפגש בין לבן ליעקב מייצר את וירד מצרימה. כאילו למה זה קשור בעצם? כן. למה, מה, כן. מה הזיקה בין זה לזה? כן. יש מה שיש פה איזשהו סיבה ותוצאה או... כן. לגמרי, שאלה מצוינת, כן? שאלה מצוינת, הרי זה הכי, הכי, הכי מגוחך מהכל. זה לילה של יציאת מצרים והשחרור מפרעה, עבדים היינו לפרעה במצרים, שכנראה פרעה הוא דמות משמעותית, ואתה מה זה זורק אותו הצידה? פרעה, סך הכל הוא לא גזר על הזכרים, אבל לבן ביקש לעקור את הכל, והתשובה היא מפני ששורש כל הגלויות היא גלות הדעת. שורש כל הגלויות היא גלות הדעת, שאתה נהיה תלוש מהחיים, תלוש מהמציאות, כן? שורש כל הגלויות מתחיל משם. אחרי זה, יש ביטויים שונים אל גלות, כן? והמלכות של פרעה עסוק עם הזכרים, כן? אבל בעצם לבן הוא עסוק עם
הנקבות והזכרים. הוא בעצם אומר, אם לא אלוהים היה מתגלה עליי אתמול בלילה, הייתי הורג את כולכם. כן? הייתי הורג את כולכם. כן? גם הנקבות. מה הנקודה כאן? הנקודה, קודם כל החשובה שלנו, א' כל, היא באמת שהגלות הראשונה הייתה של יעקב אצל לבן, כן? וברחנו מעשיו, שכאילו שנא אותנו לסיבה, לבן הוא פשוט סוג של מתנגד אלינו. יעקב לא עשה לו כלום. מה הוא כל כך מתנקש לו? כן? מחליף את מסקותו 10 מונים, אני מאמין ליעקב, שהבן אדם הזה כל הזמן משחק איתו, מטעטע בדעתו, כן, מטעטע בדעתו. אז זה שאנחנו כאילו מקטינים את המקום של פרעו, הוא מפני שאנחנו רוצים להשריש את המהות של הגלות והגאולה, ונכון לציין שפרעו הוא בעצם תחנה מסוימת בדרך, כן? תחנה מסוימת בדרך. ואני יכול קצת להסביר, ללכת נגד הזכרים, זה בא מתפיסת עולם, כן? יש לו תפיסת עולם שונה משל לבן. לבן בא להלבין, לבן בא לשחק אותה, כן? לשקר. פרעה לא שקרן, אבל יש לו רעיון. יש לו רעיון. הרעיון שלו הוא שאם נחריט את מובילי המובילים הרעיוניים של העם הזה, הזכרים תמיד האידיאולוגיים, הם המובילים הרעיוניים. האישה היא שורש החיים, מושרשת באמונה ואימון. הוא עושה טעות. הוא סבור שהנשים, יהיה לנו קל להסיט אותם, כן? אבל הגברים, הם יעמדו על האידיאולוגיות שלהם, כן? לכן הוא רצה להרוג את הזכרים, כן? לכן פרשת שמות פותח עם הריגת הזכרים, כי הוא רוצה בעצם להכחיד בעלי השם. בעלי השם זה אנשים שהם פועלים למען איזשהו ביטוי רעיוני, כן? מה שהוא גילה הוא שהעם היה דבק בחסד העליון של עצם נתינת החיים, כן? ושזה דווקא מה שהציל אותם, כן? אז דווקא המילדות, דווקא והיא שם לגוי גדול עצום ורב, ולכן הקטע הזה מסתיים שם, לגוי גדול עצום ורב, הכל בזכות הנשים הצדקניות, הכל בזכות מרים שאמרה, אז אבא, יש לך רעיון, שהעולם הגאול אמור לראות ככה, ולכן אני לא מביא ילדים לתוך השואה. לא מביא ילדים לתוך השואה. נקודה. אם הקדוש ברוך הוא לא עושה לפי היעד הסופי, אני לא מביא ילדים. כן? האישה היא המביאה את הדבקות בחיים לתוך, לביטוי, והאהבת חיים, והחסד הראשוני של אברהם, כן? הוא בעצם שורש וחסד, עולם חסד ייבנה, הוא בעומק שורש החירות ממש. דהיינו שאתה אוהב חיים. אוהב חיים. אתה אוהב חיים? אתה אוהב חיים, אז אתה תרצה לדעת מה החיים מלמדים, מה החיים מביאים, איך אני יכול להצטרף אליהם, איך אני יכול להצטרף אל המגמות שלהם. הגברים מלאים ברעיונות, כן? אז פרעו חשב, אני אכחיד בעלי הרעיונות, בעלי השם, ואני אקח את הנשים לעצמי, אותם זרמות חיים שלהם, אנחנו ניקח אותם לעצמנו. הם יתפתטו, כן? אלינו, כן? והמרשים והנפלא הוא שכל פרשת שמות זה אנונימי. אין שמות. והשמות שיש הם לא השמות האמיתיים. זה משחק.
אבל המשחק הוא, כי אתה חושב שהגאולה תבוא בגלל שם, בגלל רעיונות, בגלל אידיאולוגיות, הגאולה תבוא כי אתה דבק בחיים. וכשאתה דבק בחיים, זה מה שאני אומר, אתה מגלה שלחיים יש ערכים, יש דחפים, יש לחיים בעצמם את האמירה האלוהית שמתבטאת דרכם. אז אנשים קרובות לזה, כן? הם נותנות את האימון, לכן אימא זה אימון, אימון אמיתי, לא? הגברים ידברו איתך על אמונות, הם ידברו איתך על, על, על הדוקטרינה, על דוגמות, כאילו, if you don't believe, you're a dead man, you're gonna go to hell, or כאילו, מין אמונות מוזרות שגם התגלגלו לתוך עמנו, כן? כאילו, אמונה אצלנו זה לא אמונה באיזה רעיונות, אמונה בעצמנו זה נתינת אימון, כן? זה נתינת אימון, נתינת אימון בפוטנציאל שמחכה להתגלות, נתינת אימון שהחיים בעצמם מלאים בערכים האלוהיים, כן? אז כשאתה מכחיד את הזכרים, פרו משוכנע שזה יאפשר לו לשאבד אותנו, אבל הוא טעה בגדול. מה שבאמת מהווה שורש החירות שלנו, היא הדבקות בחיים הראשוניים והקמאיים ביותר, כן? ודווקא הן לא בוגדות, הן לא בוגדות בזה, כיוון שהן מושרשי בחיים, אוקיי? אבל זה כבר שלב ב', כן? שלב א' זה הניסיון לעקור אותך מהכל. לעקור אותך מהכל ולעקור את הכל. לגרום לך להיות מטושטש ומבולבל אם יש בכלל במה לתת אימון. אם יש בכלל עולם אליו אני מחויב באיזשהו אופן. אתה מבין? זאת גלות. וזה איום הרבה יותר גדול. אז זה מתחיל שם, וביטוי מסוים של זה, זה נמצא אצל פרו. אז... אשרינו. תודה רבה לכם. תודה רבה, כוח.